יודעת שזה גם סתם תירוץ, כאילו, שאם הייתי רוצה... למה? אסף אבידן היה... את יודעת מה הוא היה? לא. הוא היה אנימטור, בן 28, תל אביבי, שמשהו חברה שלו נפרדה ממנו, עזב הכל, אני הלך להיות מוזיקאי, הוציא אלבום הוא לבד. Teenage dirtbag, witches. Her name is Noelle. I have a dream about her. She rings my bell. I got gym class in half an hour. שמי, ואז בשלב מסוים כאילו הייתי בהודו, ואיזה מישהו סיפר לי שהוא גם עובד בערוץ 10, כאילו מדיה וזה מדיה במסע. הוא אמר לי, נראה לי שיתאים לך, הוא ראה אותי מציירת במחברת. הוא גם שמע אותי מנגנת, ניגנתי לו ניל יאנג, על זה הוא לא אמר שום דבר. אוקיי. אף אחד לא בא אליי ואומר לי, תשמעי, את יש לך סטאר קואליטי, את צריכה להיות מוזיקאית. לא, אבל לפעמים אנשים רואים אותי ואומרים, נראית לי מעצבת גרפית. אני יודעת. אוקיי, אז הבחור הזה? אז הוא אמר לי הוא סיפר לי כאילו שיש את המקצוע הזה, שהוא ראה אותי מציירת במחברת. הוא אמר לי שאני קצת קריאיטיבית כזאת, ואולי יתאים לי עיצוב גרפי, הוא עובד בערוץ 10 ומדיה וזה. ואז הוא עשה לי כאילו מבחני קבלה כזה, ועברתי. בהודו על איזה הר, אבל כן. ואז נגמר הודו, ובאמת רציתי מהר למצוא את עצמי. אז נרשמתי למכינה, משם כבר, והתקבלתי ל-HIT. אז קיבלו אותי לעבוד במשרד. How does she know who I am? And why does she give a damn about? I've got 2 tickets to Iron Maiden, maybe. Come with me Friday, don't say maybe. I'm just a teenage dirtbag baby like you. הייתי בטוחה כאילו שזה מה שיהיה, שאני אהיה גדולה, לא ראיתי משהו אחר. מהרגע שכאילו גיליתי את איזה כיף לנגן ולהופיע מול האנשים, זה כאילו מה ששמתי את עצמי. אני מוזיקאית, והייתי כאילו, זה מה זה היה הכל, כאילו הייתי קמה בבוקר וחושבת כאילו מה היום עושים במוזיקה. וזהו, ואז בגיל 15 ככה התאהבתי באיזה ילד, והוא היה גיטריסט, וסתם, כאילו זה לא יצא לפועל, היינו ידידים טובים וזה, ואז איכשהו חרבנתי את הכל וזה, והוא לא רצה לדבר איתי יותר. וחסר לי הצליל הזה, שמעבירים את האצבעות על המיתרים של הגיטרה, יש כזה צליל כזה של חריקה כזאת, חריטה. חסר לי בטירוף. חשמלית? לא. אוקיי. דווקא על הקלאסית. אז קניתי גיטרה. This is why I always whisper. ואז יום אחד בכיתה י' נראה לי, אני תכננה. כל השנים הייתי תכננה בזה, ילדה טובה. ובאה אליי הבחורה הכי מפחידה בשכבה, ואמרה לי, שלום, קוראים לך תמר? כן. היום את באה, הייתי עם הגיטרה על הגב, והיא גם הייתה עם גיטרה על הגב. אני צריכה שתלמדי אותי לנגן, היום את באה אליי, הביתה. עכשיו, כאילו, אני למדתי לנגן עם מורה, היא לא למדה. אז פחדתי להגיד לה לא. פחדתי אשכרה להגיד לה לא. קצת רציתי להגיד לא, קצת רציתי להגיד כן. אמרתי סבבה וזה. היא הייתה כאילו הכי מקובלת במקום. היא הייתה לא הכי מקובלת, הכי מפחידה. זה שלב אחר של קיבול. אוקיי. אז וזהו, ובאתי אליה באמת באותו יום. רגע, מה זה נהיה לנו להקה? כן. היא סתם, לא יודעת. הייתי מנגנת איתה,
היא הייתה כותבת שירים והייתה שרה אותה מנגנת, אבל היא לא הייתה יודעת את התיאוריה של המוזיקה. אז אני כאילו הייתי החלק התיאורטי בלהקה, מבינה? כביכול. המוח. כן. הרואה חשבון של הלחן, אם תרצי. וכאילו היא הייתה ממציאה איזה משהו, ואני הייתי אומרת לה, אוקיי, אבל אין אקורד כזה, אולי התכוונת לנגן את זה. רגע, אבל איך היה לך על הבמה? אהבת את זה? חשמל חושים, כן. אהבתי ושנאתי את זה. כי הייתי רועדת בכל הגוף. אהבתי את זה. אבל עד היום שאני מדברת מול קהל וזה, שקורה משהו שמאוד מרגש אותי. אז זה סותר. למה? כי אם אהבת נורא להיות על הבמה, ועכשיו את לא יכולה אפילו שאמא שלך תסתכל עלייך. אז זה סותר. כי נכוויתי. אולי. או כי... כאילו ירד לך ביטחון. כן. כי כשהייתי בת 17, בכללי שהייתי בת 17, הייתי צריכה להכיר אותי, הייתי כזאת מסתכלת לאנשים בעיניים, הייתי חיה כאילו. והיום... בת 25. זרקו אותי לא מזמן, כאילו אני יודעת, מחפש את המקומות המוגנים, כן, חתול. בקיצור. עברת ביוט. עברתי ביוץ, סתם, עברתי סירוס. אבל אני זוכרת גם שאכלתי כפות באולפני הקלטות, בזה, את יודעת, שאת שרה משהו, את שרה מהלב, את לא, זה לא כזה הגיוני לך לשמוע, אני פתאום, תשמעי, זה לא מספיק טוב, תעשי עוד טייק. כאילו, הלב שלי פה על הרצפה, ואתה אומר לי שזה לא נשמע טוב? כן. אני לא מבינה את זה בכלל, אני לא רוצה שזה יישמע טוב, אני רוצה להוציא את משהו בפנים, כאילו. אז זהו, גם בתחום שלנו זה קצת ככה, אבל בתחום שלנו אני מרגישה מוגנת. כן? כן. כי אני לא... אוקיי, אולי שאת עושה תרגילים בבית ספר, אז מבקשים ממך לחשוף את עצמך וזה. אבל כשאני עובדת בשביל לקוח, זה לא עכשיו פוסטר שמשקף את תמר זליג. זה פוסטר שמשקף את חתולי בנימינה או whatever, כאילו, את מבינה? זה נושא אחר, זה לא אני פה. כן. וצבעים וצורות, זה משהו ש... אני לא יכולה לשיר ולהתנתק מהמילים שאני שרה. אני יכולה לעצב ולהתנתק מהתוכן שאני מעצב. כן. אני יכולה להסתכל עליו מבחוץ. בכל זאת היא צועקת, אני לא מספיק טובה.